dice? Alla justo. זה הורס לי את הלב, אל תבכי, כי אני אוהב אותך. אל תבכי, כי זה כואב, זה הורס לי את הלב. נפל הטלפון. בדיוק בסוף של השיר. הרעידות האלה פה. זה הרעידות, כן. אבל כשנסעתי פעם קודמת לא נפל לי הטלפון בכלל. אני אגיד לך מה, יש לו איזה משהו כאן, כאילו זה לא תופס לי, הוא נשבר, ואז הם עשו פה קומבינה, לא נתאים אתה רואה?